קרא למדינת ישראל לחקור את האירוע שבו נפצע ג'פר פרח. אז אני חוזר ואומר, אנחנו לא זקוקים לגופים מוטים וצבועים כמו האיחוד האירופי, שידרשו דווקא ממדינת ישראל, הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, לחקור אירועים כאלה. האיחוד האירופי כגוף שמסייע לארגוני החרם כנגד מדינת ישראל ומתעלם ממדינות שבאמת מפרות זכויות אדם ברמה היומיומית שלהם, צריך להתבייש לפני שהוא מטיף מוסר ומציב דרישות למדינת ישראל ולממשלת ישראל. כן, סיפור הגבס הזה המתפתח הוא מעניין, אבל האיחוד האירופי מבקש מישראל לחקור את נסיבות פציעתו של ג'פר פרח. מילה טובה לאיחוד האירופי. כן. תראה, האיחוד האירופי מממן בהרבה מאוד מיליוני שקלים, יורו, עשרות מיליונים את מרכז מוסאווה שג'פר פרח הוא המנכ"ל שלו. המרכז הזה עסוק הרבה שנים בניסיון לשנות את פני החברה הישראלית, להפוך מדינת ישראל למדינה לא יהודית, לבטל את חוק השבות והכל. ג'פר פרח הוא סוכן שלהם, ולזכות האיחוד האירופי אמר שהוא דואג לסוכנים שלו. אנחנו דאגנו לאלי כהן, והיו... לא דאגנו, תלו אותו. לא, דאגנו לו, ניסינו. מה, עושינו הודעת בכלל לסוריה? הוא נאמן לעובדיו, זה יפה, אתה צודק. אז הוא נאמן לאנשים שלו. אתה רואה, זה כמו איגוד עובדים, הם כאילו יושבות ועד העובדים. בכל זאת, בתור בן אדם שגם מכיר את האיחוד האירופי מהכיוון פעם, זה... מכיר, אני גם... מה אתה חושב על זה? מה זה ההתערבות הזאת? זה כמו שישראל על כל, אתה יודע, נעצר פעיל אדם, פעיל זכויות אדם בסקי, ונפצע אני אגיד לכם בכנות, אני ממליץ לאיחוד האירופאי את ההודעות הבומבסטיות שלהם לשמור למקרים קצת יותר חמורים מהמקרה הזה, בתקווה שלא יהיו כאלו. יש פה באמת איזו תחושה שבגלל ההיכרות האישית ובגלל העבודה המשותפת, איך אתה חי עם ג'פר? עזוב עכשיו, מעבר לפגיעה, האיש בעצם אומר ככה, צריכה לקום מדינה פלסטינית אחת בעזה, מדינה פלסטינית אחת ביהודה ושומרון, ועוד מדינת כל אזרחיה בתוך תחומי הקו הירוק, לא מדינה יהודית. זה בין הוא לגיטימי, הוא בר שיח? הוא לגיטימי, אני אסביר משהו מאוד פשוט. ערבים ישראלים, מה לעשות, נולדו מוסלמים, הם לא יהודים, ורובם גם לא ציונים. עכשיו, אם הם יהיו רוב, אכן ישנו את חוק השבות ומדינת ישראל תחדל מלהיות מדינה יהודית. המטרה שלנו זה לא להשתיק אותם ולהרקות אותם ולשכנע אותם בכוח להיות ציונים ולא יעבוד. זה להגיד בהפגנה שבה הוא נפגע מישר קו עם החמאס שרוצה אותך. לא יישר קו עם החמאס, זה לא נכון. ודאי שכן, זו הפגנה. הוא רוצה לחדנה. הוא תומך בפיצוצים של אוטובוסים. על מה הייתה הפגנה? ההפגנה הזאת הייתה... ההפגנה הזאת הייתה נגד מה שקרה לגבול. אבל שנייה, בעניין הזה של מדינת כל אזרחיה, מטרתנו שיהיה לנו רוב, והם יישארו במיעוט. לא להקות בהם ולהפוך אותם בכוח לציונים, זה לא יקרה. גלית. טוב, קודם כל זה סיפור הברך הבאמת מדהים ביותר ששמעת בחיי. כלל המשטרה יש עניינים עם ברך, גם בו מלחידה. הברך הקדושה, הברך הנשגבת, היי היי אירופה, הברך באירופה. תקשיב, כמה מיליון ברכיים הלכו, נאנסו, נערפו במשך כמה שנים, זמן של שניות בזמן אנושי בסוריה, לא מזמן. אבל עדיין, עדיין. איפה האיחוד האירופי? כולם היו בערך אחת מקפיצה. עכשיו נגיד לך עוד משהו, יש פה פריצה לתוך ריבונות של מדינה. הוא אזרח ישראלי, יש לנו כוחות משטרה ומשטרת חוק, אנחנו נטפל בו. אבל, מה אתם מבינים? אבל האיחוד האירופי, אתם לא מבינים. האיחוד האירופי כועס על דבר אחד. האירופים, לא, מה שכואב להם, שמפסידים כסף עכשיו באיראן. זה מה שכואב להם. ברור, זה הכל משחק של כסף. תראו, צריכה לקום ועדת חקירה, ואנחנו צריכים לדרוש ועדת חקירה שתחקור את המעורבות של מדינות אירופה ואת התמיכה העקבית שלהם בטרור, ולא רק סתם טרור, אלא בטרור של חמאס. חמאס בעזה ידע בדיוק שאם הוא ילחץ על הכפתורים הנכונים, הוא יורר את המיצים, מיצי הקיבה של אירופה. הוא ידע בדיוק איך להיות, פתאום לרגע, יחיא סינואר הפך להיות עורך הניו יורק טיימס וכל החברה אחרים. לא, זה לא לרגע. אתה יודע שיחיא סינואר לא ירה טיל אחד על ישראל בעימות הנוכחי. יחיא סינואר... הוא מפחד שיהרגו אותו. צדיק! הוא הולך עם תינוק את הלילה. תגיד לי, שהוא הולך, אני שואל אותך, שיחיא סינואר ומנהיגי החמאס הולכים לגדר עם ילד על הידיים. למה הם הולכים עם ילד על הידיים? אני אסביר לך. שאלה, אחד. רגע, לא אני אגיד לך. כי הם נורא אוהבים ילדים. אני מעדיף את החמאס. הם יודעים שהיהודים הם מלכי חסד. אני מעדיף את החמאס עם ילדים בהפגנות, ולא את החמאס עם קלצ'ניקוב בהפגנות. והחמאס קיבל החלטה, יכול להיות שהיא אסטרטגית, החלטה לא להילחם בנשק חם מול ישראל. אנחנו צריכים להבין את זה. ההוראות לאנשים שהגיעו להפגנה, מולם לקחת אקדח מסכין, לעבור את הגדר. עד מה היו
היינו רוצים, הרי מה היינו, מתי היינו יוצאים דברים? עזרים להם כאלה של קופים, גאו להם אלפי, גאו להם קופים בבית, לא משנה, אבל ניסו, עזרים להם אלפי חיילים, עומדים מולם מלא חיילים, בטח שהם לא יראו, מה הם עשו? זה לא מעניין לתת להם עליהם. הם באים להקלה של קופים כי הרגנו 60 איש בשבוע שעבר. סליחה, זה בדיוק הסיפור. מה זה אומר? אם הם היו באים להקלה של קופים, הם היו יורים חזרה. אנחנו בעניין האיחוד האירופי.